שלום ליועץ המשפטי אביחי מנדלבליט. שלום, ערב טוב. ומצטרף אלינו עכשיו גם פרקליט המדינה אביחי מנדלבליט. שלום, שלום. תאמר לי, האם הופתעת מהמינוי? האמת שכן, זה היה מאוד מרגש. אני התכוננתי ללכת לישון, ופתאום קיבלתי את הטלפון ממני. בהתחלה חשבתי שאני מותח אותי. אתם תצליחו לעבוד בשיתוף פעולה? תראו, יהיו חילוקי דעות. למשל, בעניין משפט ראש הממשלה. אני יכול לקטוע אותי שנייה? אני רוצה להגיד משהו. תראו, אביחי הוא בן אדם מקצועי מאוד, ולכן גם אם יהיו ויכוחים, הם יהיו נקיים משיקולים אישיים. תודה, אביחי. על לא דבר. איך תתמודדו עם ההתנגדויות? איזה? למשל, אם בוועדות הכנסת... אני אתאם עם יושב ראש הוועדה אביחי מנדלבליט, ואני אגיע איתו לעמק השווה. בתקשורת יגידו שזה הליך לא תקין. אז אני אשב גם עם הכתב הפוליטי אביחי מנדלבליט, ואני אסביר לו מה קורה. אביחי, רגע, אני אסדר לך את הסאונד. תודה, אביחי. מה שאלתם? אמרתי שלא מקובל שגם היועץ וגם הפרקליט... למה לא מקובל? כן, אביחי, אין מניעה חוקית. אבל אביחי, זה עניין של ניגוד אינטרסים. נו, די, מספיק, אביחי. אביחי, אני מתנצלת. הכל טוב. יש ויכוחים ודעות שונות. ככה זה בדמוקרטיה.